טוב, ערב טוב, אנחנו בפרשת פנחס המלאה בנושאים ועניינים מעניינים, אבל אנחנו נתמקד על המתנה שפנחס קיבל בפרשה. התורה אומרת לנו, וידבר השם אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי אל מעל בני ישראל, היות שהוא עשה את המעשה הזה שהשיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנו את קינתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. לכן אמור, הנה נותן לו ברית שלום, והייתה לו עול זרוע אחריו, ברית כהונת עולם, תחת אשר קנה אלוהיו. זאת אומרת, הקדוש ברוך אומר למשה, תודיע לפנחס, קבל פרס על המעשה הזה, והפרס שמקבל, זה לא רק לעצמו, אלא זה נשאר עכשיו בגנים שלו, לילדים שלו אחריו. בכלל, ומה הפרס הוא? הפרס הוא שהופך להיות כהן. בכלל, כהנים, כהונה אי אפשר לקנות. לא קונים כהונה. זה או שאתה נולדת כהן או שלא. פה אצל פנחס, פנחס קיבל את זה כפרס, את הכהונה. אבל לא רק בגלל הוא קיבל את זה כפרס, הוא קיבל את זה פרס לא ולזרוע אחריו. דבר מעניין בפרשה, בהמשך הפרשה, כשמגיע לנושא של בני משה רבינו, משה רבינו רצה שהילדים שלו יירשו אותו, שהם ימשיכו את הדרך, הם ימשיכו את המנהיגות של עם ישראל. והקדוש ברוך אומר לו, זה רק לך, ואחרי זה זה יעבור ליהושע. לכאורה, גם משה רבינו קינא לאלוהיו עשרות פעמים, ומשה רבינו לא קיבל שום פרס על זה. שזה יכול להיות לא לזרב. קיבל פרסים אחרים, אבל לא לזרב לא כתוב בשום מקום, בגלל שהוא קינא לאלוהיו, הוא לא קיבל פרס לא לזרב. פה לפנחס פתאום זה קינא לא לזרב אחריו. מה קרה? מה ההבדל בין משה שעמד בפרץ, שהקדוש ברוך הוא לא חילה את בני ישראל בחטא העגל ובחטא המרגלים ובחטא העים שלפני זה? עשרות פעמים... כמה וכמה פעמים משה רבנו עמד להציל את עם ישראל, ולא מקבל פרס שהילדים שלו ימשיכו בדרך שלו. לא מקבל פרס מיוחד. פה פנחס מקבל פרס, ולא רק פרס שזה נשאר לו, זה פרס שנכנס לגנים, וזה עובר מדור לדור. חייב להיות שיש פה איזה הבדל מהותי בין משה לפנחס, או בין המושג, בין איך שמשה רבנו עשה את מה שהוא עשה, זה בערך שפנחס עשה את מה שהוא עשה. משה רבינו ניסה להגן על עם ישראל עם התורה. על מה הוא מסר את נפשו? מה הוא נתן בשביל? מה הוא עשה קינה לאלוהיו? מה הוא עשה פה מסירות נפש בנשמה שלו? הוא ויתר מהמהות, מכן אינה מספרך אשר כתבת, למשל בחטא העגל. אז משה רבינו אמר, אני מוותר על כל התורה אם אתה לא מציל את עם ישראל. אז מה הוא ויתר? משהו נשמתי שלו, לא לגוף שלו. פנחס הלך ועשה מסירות נפש עם הגוף שלו. כשאנחנו עושים מסירות נפש עם הגוף, אז המסירות נפש הזו נרשמה על הגוף שלי, מה שנקרא. זה, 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 זה רושם בגשמי פה, וזה נמשך לעולמי עד. וזה ההבדל בין פנחס לבין משה, או בין מסירות נפש שאנחנו עושים בדברים גשמיים, למסירות נפש שאנחנו עושים בדברים רוחניים. כשבאדם עושה מצווה, ועושה את המצווה, יכול בן אדם לעשות, למשל, לעזור לבן אדם, יכול לעזור לבן אדם, לתת לו צ'ק. עשה מצווה גדולה. ויכול לעזור לבן אדם בגוף שלו, לקחת ולהתאמץ ולעזור לו, לסחוב אותו, לסחוב את החבילות שלו. הוא גם עושה את זה עם הגוף שלו. זה נשאר הרבה יותר, זה העוצמה יותר חזקה. וזה מה שהפרשה שלנו, פנחס מדברת, מסבירה לנו. שכשאנחנו נתקלים במצוות, וכל אחד מאיתנו נתקל בדבר הזה, אנחנו יכולים לעשות במצוות, ולעשות הרבה מצוות. אני יכול לעזור לאנשים לכתוב צ'קים, ואני יכול לעזור לאנשים, ויקנו בכסף הזה, אני יודע, אוכל שיביאו עולם הביתה, ואני יכול לבוא ולסחוב את החבילה עד הבית של הבן אדם. אני מתאמץ. המאמץ הזה, זה מה שנקרא לעשות את המצווה בגופו ובנפשו.
ואז המצווה היא הרבה יותר עוצמתית. אני יכול לעשות הרבה דברים באותו רעיון. אני יכול לעזור לאנשים ללמוד תורה, ואני יכול ללמוד לבד תורה, להתאמץ בלימוד תורה שלו גם בעצמי. מה שאני עושה עם הגוף שלי, המאמץ הזה הוא הרבה יותר עוצמתי. וזה מה שהתורה מתאבדת אותנו בפרשה שלנו. אנחנו צריכים להשתדל, להתאמץ, לעשות את המצוות גם בגופנו. לא רק בממוננו, ולא רק בנפשנו, אלא בעיקר וגם בגופנו. ואם נעשה את זה, נזכה לגאולה האמיתית והשלמה, ולהבטחה של הנביאים שיהפכו ימים אלה, שהימים שאנחנו נמצאים בהם, ימים של מי"ז בתמוז עד תשעה באב, ימים של בין המצרים יהפכו לימי ששון ושמחה, בגאולה האמיתית והשלמה, ובניין בית המקדש במהרה בימינו אמן. אמן.